פרשת השבוע פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חיי שרה שנת תשע"ה. עוסקת הפרשה בתחילתה בפטירתה של שרה אמנו, רכישת מערת המכפלה וקבורתה של שרה אמנו במערת המכפלה. לאחר מכן עוסקת התורה בעניין מציאת הזיווג ליצחק אבינו, כאשר אברהם אבינו שולח את אליעזר אל הבית של בתואל ולבן כדי למצוא את השידוך ליצחק אבינו. ישנם בדברי רבותינו שהקריאה מעוררת את הזמן, שקוראים בתורה פרשות מסוימות, זה מעורר בשמיים את הדברים שנאמרים בפרשה הזו. ולכן לפני שנדבר על הנושא שנרחיב בו, רק נצא בתפילה לקדוש ברוך הוא, היות והפרשה הזאת עוסקת בענייני השידוכים, אז שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל אותם אנשים שמחפשים שידוכים, שהקדוש ברוך הוא יציל להם את זיווגם העגון משורש נשמתם, ויזכו כולם בעזרת השם לבנות בתים נאמנים להשם ולתורתו, ולזכות לדורות ישרים ומבורכים. הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום בסייעתא דשמיא הוא פסוק שמופיע בסוף הפרשה. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה, ותלד לו את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח. ויוקשן ילד את שווה ואת דדן, ובני דדן היו אשורים ולתושים ולאומים, ובני מדיין איפה ואיפר וחנוך ואבידה ואלדאה, כל אלה בני קטורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם. האמת היא שהפסוק האחרון שקראנו עכשיו הוא פסוק שפעם יהיה כדאי בעזרת השם לעסוק בו, משום שאף אחד שלא יזדקק ולא ידע מזה, אבל כידוע לכולם שלאחר פטירתו של האדם, לאחר 120 שנה, ישנו מנהג על פי קבלה שלוקחים את הנפטר ושמים עליו מטבעות, וכל זמן שמוליכים אותו על הקבר אומרים כל הזמן את הפסוק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וכל פעם שאומרים את זה זורקים מטבעות לכל הכיוונים. ובעזרת השם נקווה שבשנה הבאה לא נצטרך לעסוק בזה, שאז יד אז יהיה תחיית המתים, אבל צריך לדעת מה זה בדיוק הפסוק הזה ומה נעשה עם הפסוק הזה, מה זה קשור לנפטרים, מה פתאום מחלקים מטבעות, מה פתאום שולחים מתנות, מה זה כל הדברים האלה. בעזרת השם אולי עוד נעסוק בזה, רק כדאי שנדע שהפסוק הזה חכמי הקבלה עסוקים בו בעניינים רבים ובערוצים רבים. מה? מטבעות. זורקים אותם. זורקים. לא קוברים, למה? זורקים אותם. מי שמצא אותם. טוב. רבותיי, בואו נתקדם וננסה להסביר את הדברים. בסייעתא דשמיא נתחיל דבר דבור על אופניו לאט לאט. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. אומר רש"י, קטורה זו הגר, ונקראת קטורה על שם שנאים מעשיה כקטורת, ושקשרה פתחה שלא נזדווגה לאדם מיום שפרשה מאברהם. קוראים לה קטורה. למה קוראים לה קטורה? שנאים מעשיה כקטורת.
או שקשרה את עצמה. היא אמרה, אני אשאר גרושה, לא מתחתנת, רק אם אברהם לוקח אותי בחזרה. אם לוקח טוב, אם לא, אני נשארת גרושה. לדעת שהגר לא הייתה אישה פשוטה, הגר הייתה הבת של פרעה, והיו לה כנראה הרבה קופצים. מי ששומע שהבת של פרעה גרושה, כל אחד יהיה מוכן לקחת אותה כדי לזכות בקרבה אצל פרעה מלך מצרים. והיא אמרה, לא, אני נשארת גרושה, אני לא מתחתנת עם אף אחד, רק עם אברהם אבינו לוקח אותי. רבותיי, אם הסיבה השנייה שהיא קשרה את עצמה לאברהם אבינו, מובן היטב למה קוראים לה כתורה. למה? משום שקשר בארמית נקרא בשם כתורה. איפה מצאנו את זה? בעזרת השם בפרשת וישב, שם כתוב שבשעה שתמר ילדה את פרץ וזרח, כתוב בפסוק, והיא בלידתה, ויתן יד ותיקח המיילדת, ותקשור על ידו שני. אומר שם התרגום, ותקשור וכתרת על ידי זהורית. אז למה לקשר נקרא בשם כתורה, מובן? אם אתה אומר שנעים מעשיה כקטורת, מי אמר לך שקטורת זה דבר יפה? מאיפה לקחת שקטורת זה דבר יפה? קטורת זה חבילה מארז של פסמים. מי אמר לך שזה יפה? אתה יכול להגיד, הריחה כמו קטורת. אני מבין? קטורת היה לו ריח טוב, חזל אומרים, עד כמה היו מריחים את הקטורת עד יריחו? הקטורת הזאת הייתה על הריח טוב מאוד, אני מבין? אבל לא כתוב הריחה כקטורת, היו מעשה הנעים כקטורת. אם הייתה מדברת על ריח, אני מבין, ריח, מצוות נקראים בשם ריח. למה מצוות נקראים בשם ריח? אנחנו בסך הכל חודש מחג הסוכות, וכולנו יודעים שחזל ממשילים את ארבעת המינים לכל מיני סוגי אנשים שמקיימי מצוות. האתרוג יש בו גם טעם וגם ריח, מסמל גם לימוד תורה וגם שמירת מצוות. הדסים, שיש להם רק ריח, מסמלים את העניין של שמירת מצוות. אז אם הוא אומר שהיה לה ריח טוב כקטורת, אני מבין. אבל אתה לא מדבר על ריח טוב כקטורת, אתה מדבר על מעשה הנעים כקטורת. אתה יכול להגיד, אם אתה מדבר על יופי, ניקח פסוק משיר השירים, תקרא לה בשם לבנה. לבנה שם יפה מאוד. ולמה נקרא שמה לבנה? כמה שכתוב בשיר השירים, כתוב יפה כלבנה, שמעשה היפים כמו לבנה. אני מבין? מה לקחת הקטורת? מה הקטורת מסמל את היופי של האישה הזאת שקוראים לה כתורה? שאלה נוספת ששואל הכלי יקר, איך אתה יכול להגיד עליה שמעשה הנעים כקטורת, בזמן שהתורה כותבת בפרשת השבוע שעבר, ותלך ותיתה במדבר באר שבע, אומרים חזל מכאן שחזרה לגילולי בית אביה. איך אתה יכול להבין אישה שהתורה אומרת שחזרה לגילולי בית אביה, שנעים מעשיה כקטורת? איך זה מסתדר הדברים האלה? לכאורה שואל הכלי יקר, זה לא מתחבר. בא הכלי יקר ואומר תירוץ, נקרא את הדברים שלו בפנים, כי הם מאוד מאוד יסודיים בהבנת העניין. אומר הכלי יקר, אומר הכלי יקר, ויש לנו ליתן טעם, למה קראה עכשיו בשם כתורה, על שם מעשיה? ועוד שזה סותר למה שפירש רש"י, פרשת וירא, ותלך ותיתה במדבר באר שבע, שחזרה לגילולי בית אביה. אז איך אתה יכול להגיד שמעשיה נעים כקטורת? והקרוב אליי לומר, שמתחילה גירשה על פי בקשת שרה. שרה ביקשה מאברהם אבינו, גרש את בן האמה הזאת. למה? כי היה אברהם תפל לשרה בנבואה, וידע שרה בנבואה שסופה לחזור לגילולי בית אביה. שרה ידע בנבואה שהגר, אף על פי שהתגיירה ונטשה את העבודה זרה, ואת הצלמים של אבא שלה בבית פרעה, נטשה את זה ודבקה באברהם אבינו, היא ידע שבנבואה שעתידה לחזור לגילולי בית אביה. וגם ראתה בישמעאל בנה שהיה מצחק, ומצחק, אחד הפירושים של מצחק זה עבודה זרה, שנאמר ויקומו לצחק. על כן אמרה, גרש את האמה הזאת ואת בנה, כי מעשה שניהם שווים, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק, כי לא יירש ממעשה אברהם. וירא הדבר בעיני אברהם, כי לא ידע ברוח הקודש אמונת העבודה זרה אשר בליבה. אברהם לא ידע שבפנים היא אמורה לחזור להיות עובדת עבודה זרה, לכן היה רע לו לשלוח אותה.
לפיכך נאמר לו, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה תשמע בקולה, כי היא רואה בנבואה דבר שאתה לא רואה. וישלחיה אברהם בגירושין. אברהם אבינו גירש אותה עם גט. ותלך ותיתה כאשר אמרה שרה. ואם כן, שואל הכלי יקר, מאחר שגירשה מחמת ערווה דבר של עבודה זרה, קשה, איך חזר ולקחה? איך יכול להיות שאברהם אבינו החזיר אותה? על כן בא לתרץ ולומר, שעשתה הגר תשובה. היא אמנם חזרה לגילולי בית אביה, אבל אחרי שהיא חזרה לגילולי בית אביה, היא חזרה בתשובה. כמו ישמעאל עשה תשובה. בפרשת השבוע כתוב, ויקברו יצחק וישמעאל בניו, אומרים חז"ל מכאן שישמעאל עשה תשובה. ישמעאל עשה תשובה, והגר עשתה תשובה. וכדי לפרסם שהגר עשתה תשובה, אברהם, איך יקרא להגר שבאמת עשה תשובה? פרסמו שהיא חזרה לגילולי בית אביה. איך אברהם אבינו יודיע קבל עם ועולם שהיא חזרה בתשובה? קרא לה בשם קטורה, על שם הקטורת. למה על שם הקטורת? כי כל בעל תשובה נעשים הזדונות שלו כזכויות. בעל תשובה, הזדונות שלו הופכים להיות זכויות. ולכן הוא אומר, על כן המשילה לקטורת, שאף על פי שבקטורת יש חלבנה, והחלבנה הריח שלה הוא ריח רע, כשמערבבים אותו בתוך הקטורת, הריח שלו טוב. אותו דבר זה דמיון על חטאי בעלי תשובה שעולים לריח ניחוח, כמו שנאמר בנביא ישעיה, כי נרצה אבונה, שאחר התשובה גם האבון נרצה ומקובל, על כן נקראת בשם קטורה. אומר לנו הכלי יקר, באמת, ידע שרה שהיא אמורה לחזור לעבודה זרה, וחזרה לעבודה זרה. אם היא חזרה לעבודה זרה, בא אברהם ויחריט קבלה ועולם, תדעו לכם, היא חזרה בתשובה, ועכשיו נעים מעשיה כקטורת. לא רק שנעים מעשיה כקטורת, עוד הזדונות שלה הפכו להיות זכויות. לקחו את החלבנה, שזה הדבר הכי מסריח, ושם אותו בתוך הקטורת, והוא מריח ריח טוב. אם ככה, לכן הוא קרא לה בשם קטורה, אלה הדברים שאומר הכלי יקר. תשובה נפלאה נוספת נמצאת בספר שנקרא תכלת מרדכי. מחבר הספר הוא המהרש"ם מבלזן. אומר הספר תכלת מרדכי דבר נפלא. יש להקשות, תימה הוא אומר, איך יכל אברהם אבינו לקחת את קטורה בחזרה? למה? לפי שהיה אברהם אבינו כהן. איפה אברהם אבינו נהיה כהן? קראנו בפרשת לך לך, בשעה שנפגש מלכי צדק עם אברהם אבינו, כתוב והוא כהן לאל עליון. ויברכהו ויאמר, מה הוא ברך אותו? ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ, וברוך כל עליון. אומרת הגמרא בנדרים דף למד ב', כיוון שהקדים מלכי צדק מלך שלם לברך את אברהם אבינו לפני שהוא ברך את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה כהן ואין בניך כהנים, והעביר את הכהונה משם לאברהם אבינו. זהו שנאמר בתהילים, נשבע השם ולא ינחם, אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק. בגלל הדברים שאמר מלכי צדק, העביר הקדוש ברוך הוא את הכהונה לאברהם אבינו. אז אברהם אבינו היה כהן. שואל הספר תכלת מרדכי, אם ככה אני לא מבין, איך יכל אברהם אבינו לשאת את הגר והלא הגר? גרושה, ואסור לכהן לקחת גרושה. זה השאלה ששואל הספר תכלת מרדכי. בספר של רבי יוסף אנגל הוא שואל הרבה יותר. כתוב בחז"ל במדרש שאברהם אבינו בעקידה היה כהן גדול. הוא אומר, אם הוא היה כהן גדול, כהן גדול לא רק שאסור לו לשאת בתולה, אלא והוא אסור לשאת גרושה, והוא אישה בבתוליה ייקח, אז הוא בכלל לא יכול להחזיר אותה. כך שואל עוד יותר רבי יוסף אנגל. אומר המהרש"א מבלזן דבר נפלא ביותר. תוספות במסכת קידושין בגיטין בדף מ"ו, אומר תוספות, והמגרש משום שם רע, אם נתברר שהוא שקר, בטל הגט. אדם שמגרש אישה בגלל שם רע, מישהו הוציא עליה שם רע והוא גירש אותה, אחרי זה התברר שזה שקר וכזב, במקום להגיד זה שרה, זה לא שרה הזאת, זה שרה אחרת לגמרי, הגט בטל, הוא אומר. הגט התבטל, כי כל הגירושין היה בגלל השם רע הזה. אומר המהרש"ם, אותו דבר בגמרא בקידושין, האומר לאישה, הרי את מקודשת לי, על מנת שאני צדיק גמור, מקודשת.
אף על פי שאחרי זה מתברר לך שהוא בכלל רשע. אומרת הגמרא, שמה באותו זמן שהוא אמר את זה ערער בתשובה, יוצא שעצם הערעור שלו בתשובה מקנה לו את השם צדיק. אומר התחלת מרדכי דבר נפלא ביותר, אברהם גירש את הגר, אתה יודע בגלל מה? משום את הגר. כן, אבל למה? אומר המהרש"א מבלזן, בגלל שהגר הוציאה לשון הרע על שרה אמנו. מה לשון הרע? אומרת התורה על הפסוק, ותרא כי הרת ותיקל גבירתה בעיניה. אומרים חז"ל, אמרה הגר, זו אין סתרה כגילויה, מראה את עצמה כאילו היא צדיקה ואיננה צדיקה. הגר אמרה, אני גרה איתה בבית, אני אומרת לכם, היא משחקת אותה צדיקה, היא לא צדיקה, אין סתרה כגילויה. מבחוץ כולם חושבים רבנית גדולה, אבל היא לא כזאת, אין סתרה כגילויה. זה המידע שזרקה הגר החוצה מהבית של אברהם. אומר הספר תחלת מרדכי, אמר אברהם אבינו, אם כך את מדברת על אשתי שאין סתרה כגילויה, תלכי מפה. לכן הוא גירש אותה. יוצא שהגירושין היה בגלל שהיא הוציאה לשון הרע על שרה אמנו. אומר הספר תחלת מרדכי, עכשיו תבין טוב מאוד. הגמרא במסכת ערכין בדף ט"ו עמוד ב' אומרת הגמרא שמאוד מאוד קשה לעשות תשובה על עוון לשון הרע. דוד המלך אמר בתהילים, יחרט השם כל שפתיך לקות לשון מדברת גדולות. למה קשה מאוד לעשות כפרה על חטא של לשון הרע? משום שאתה אומר למישהו אחד, והמישהו הזה כבר אמר את זה לעוד 15, וה-15 לעוד 150, וה-150 לעוד 1,500. לך עכשיו תגיד שמה שאמרת זה לא נכון. עכשיו אתה תדעת למי יגידו את זה. זה בעיה קשה מאוד. לכן עוון שעניין הלשון הרע הוא עניין חמור מאוד. אומרת הגמרא במסכת ערכין בדף ט"ז, יש ביום הכיפורים, כשהכהן הגדול היה נכנס לפני ולפנים עם הקטורת, הוא יכל להשיג כפרה על העוון של לשון הרע. למה? אומרת הגמרא, יבוא דבר שבחשאי ויכפר על מעשה חשאי. יבוא קטורת שמכניסים אותה לפני ולפנים ביום הכיפורים בחשאי, ואף אחד אסור להיות בשעה שהכהן נכנס, כהן גדול נכנס עם הקטורת, יבוא דבר שבחשאי ויכפר על מעשה חשאי. כך אומרת הגמרא, יוצא שקטורת מכפרת על עוון לשון הרע. אומר הספר תחלת מרדכי, על פי זה תבין טוב מאוד, אם העוון שבגלל זה שלח אברהם אבינו את הגר מהבית היה בגלל לשון הרע, כשהיא עשתה תשובה על הדבר הזה, אז היא בעצם כיפרה על העוון הזה בתור מה? כמו קטורת. אז הכפרה על העוון הזה היה מעין קטורת. לכן קרא לאברהם בשם קטורה. למה הוא קרא לה בשם קטורה? כי קטורה כקטורת. היות והיא חיפרה על המעשה הזה של הלשון הרע שהיא אמרה, לכן היא נקראת בשם קטורה. עד כאן הדברים הנפלאים של המהרש"א מבלזן. תשובה נפלאה נוספת מצאתי בספר שנקרא חקרי לב, מאמר כ"א, הוא מביא ביאור נפלא עם הערה נוספת שמופיעה שמה למטה בתחתית העמוד. אני אומר את הדברים שלו, באמת רעיון נפלא ביותר, אפשר להוסיף עליו אפילו עוד כמה נדבכים. ישנה גמרא במסכת סנהדרין דף נ"ט עמוד ב', אומרת הגמרא, בן נוח אינו חייב במילה, הבנים של נוח פטורים מברית מילה. למה? משום שהציווי של ברית מילה נאמר רק לאברהם ולזרעו. איפה? ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדור אותם. הילדים שלך הם חייבים בברית מילה, בני נוח אינם חייבים בברית מילה. שואלת הגמרא, אם ככה למה בני ישמעאל פטורים ממצוות מילה? גם ישמעאל זרעו של אברהם אבינו, למה בני ישמעאל פטורים מברית מילה? אומרת הגמרא, כי נאמר אצל יצחק אבינו, כי ביצחק ייקרא לך זרע. אומרת הגמרא, זרעו של אברהם אבינו זה יצחק, ישמעאל אינו בכלל זרעו לעניין ברית מילה, ולכן רק יצחק הוא חייב בברית מילה. מה? מי מלאים? טוב, תכף. בכל אופן, זה מה שאומרת הגמרא. אומרת הגמרא,
הבנים של יצחק חייבים בברית מילה, ישמעאל לא בכלל הדבר הזה. שואלת הגמרא, אם ככה למה בני עשיו אינם עלים? אם אתה אומר כי ביצחק יקרא לחזרה, עשיו, כך נקרא בעזרת השם בשבוע הבא, נולד עשיו, ובלד 60, יצחק בן 60 שנה בלדת אותה, זה זרו של יצחק, לא מצאנו שבני עשיו חייבים בברית מילה. אומרת הגמרא, כתוב בתורה כי ביצחק יקרא לחזרה. ביצחק אומרת הגמרא, ולא כל יצחק. אם היה כתוב כי יצחק יקרא לחזרה, היה כל הילדים שלו. אבל להיות כתוב כי ביצחק, ביצחק ולא כל יצחק. בני יעקב כן, בני עשיו לא. שואלת הגמרא, אם ככה, מה פתאום מחייבים אותנו חז"ל שבני קטורה חייבים בברית מילה? בני עשיו לא חייבים, בני ישמעאל לא חייבים, בני קטורה חייבים. מה פתאום אתה מחייב אותם? אחרי שכבר נאמר בתורה כי ביצחק יקרא לחזרה, וחז"ל אומרים ביצחק ולא כל יצחק, מה פתאום בני קטורה חייבים? אומרת הגמרא, יש מיעוט. לומדים מהפסוק וערל כל זכר, אשר לא ימול את בריתי היפר. אומרת הגמרא, לרבות בני קטורה. בני קטורה חייבים בברית מילה. יש מחלוקת הפוסקים, מחלוקת ראשונים. האם בני קטורה חייבים? למי הכוונה? לששת בני קטורה, שזה זמרן ויוקשן ומדן ומדיין, אלה השישה האלה, או כל הצאצאים הבאים אחריהם חייבים ברית מילה? האם כל בני קטורה חייבים ברית מילה, או רק השישה האלה שנולדו לאברהם אבינו? רש"י סובר, רק השישה האלה שנולדו, אלה חייבים ברית מילה. השאר אינם חייבים בברית מילה. הצאצאים, הבנים, הנכדים, הנינים, לא חייבים בברית מילה. הרמב״ם פוסק שכל בני קטורה חייבים בברית מילה, ודרך זה גם התחייבו גם הישמעאלים. למה התחייבו גם הישמעאלים? אומר הרמב״ם, היות והתערבו זה בזה, אז לכן אנחנו לא יודעים מי בני קטורה בני ישמעאל, וכולם חייבים. אומר הרמב״ם, הלכות מלכים, פרק י' הלכה ה', אמרו חכמים שבני קטורה שהם זרעו של אברהם, שבא אחר ישמעאל ויצחק, חייבים במילה. והואיל ונתערבו היום בני ישמעאל בבני קטורה, אומר הרמב״ם, התחייבו הכל במילה בשמיני ואין נהרגים עליה. אבל הם מלאים ולא פורים. פרייה הם לא עושים, כי כל המצווה של פרייה זה הלכה למשה מסיני, והם לא נסתוו על פרייה, רק למול את עצמם. יוצא שבני קטורה חייבים, ואגב בני קטורה כבר התחייבו גם בני ישמעאל, כי הם עשו תערובת, לכן נכנסו בכלל לחשבון. הבנת למה מלאים? הם מקווים את המצווה על פי הרמב״ם. טוב, עד כאן דברי הרמב״ם בהלכות מלכים. רבותיי, בא הספר חקרי לב ושואל, מה? הם עושים את זה כי הם עושים את זה, אבל הם עושים כי גם הרמב״ם פוסק ככה, לא שהם נענים לפסיקה של הרמב״ם. הרמב״ם אומר עוד כמה דברים שאני בטוח שהם לא עושים אותם, את זה הם כן עושים. טוב, רבותיי, בא הספר חקרי לב ושואל שאלה מאוד יפה, למה זכו בני קטורה שעושים ברית מילה? מה הם זכו? יש מיעוט בתורה את בריתי היפר, אבל מה הם זכו? מה הם שונים מישמעאל? ישמעאל לא, בני קטורה כן, מה הם זכו? שאלה נפלאה של הספר חקרי לב. הוא אומר תשובה פשוט נהדרת. רבותיי, שימו לב ליסוד שלו. ישנה הלכה שמובאת בהלכות ברית מילה, שולחן ערוך יורה דעה סימן רי סמכי. אני מקריא את הלשון של של הרמו, יפה כוח הסנדק מכוח המוהל. הכוח של הסנדק הוא יותר חשוב מהכוח של המוהל. למה? להקדימו לקריאת התורה. אם יש לך באותו בית כנסת מתפלל גם המוהל וגם הסנדק, נותנים לסנדק את העלייה ולא למוהל. למה? כותב הרמו, דכל סנדק הווה כמקטיר קטורת. כל מי שהוא סנדק הוא כמו מקטיר קטורת. מהריל בשם רבינו פרץ. ולכן נוהגים, כותב הרמו, שלא ליתן שני ילדים לבעל ברית אחד. פירוש הדבר, אם אבא יש לו חמישה ילדים, ולילדים שלו ברוך השם כבר נולדים ילדים, מכבדים את הסבא להיות סנדק. לא להיות סנדק אצל בן אחד פעמיים, אלא תיתן למישהו, תן לחמיך, תן לרב של השכונה, תן למי שאתה רוצה. לא לתת באותה משפחה, לתת פעמיים לאבא, כך הוא כותב. למה?
כי אמרנו שמי שסנדק כמוהו כמו מקטיר קטורת. מה אומרת המשנה במסכת יומה? הפיס השלישי חדשים לקטורת, בואו ואפיסו. אומרת הגמרא, תנא, מעולם לא שנה בא אדם. מי תמה? אמר רב חנינא, מפני שמאשרת. אין מושג כזה שכהן יקטיר פעמיים קטורת. כהן מקטיר פעם אחת קטורת. למה? כי מאשרת. אומר הרמו, אם אתה אומר שכל מישהו ברית מילה כמקטיר קטורת, לא לתת לו פעמיים. כך הוא הביא בשם מהריל, מהריל בשם רבינו פרץ. יוצא רבותיי, שאדם שהוא סנדק בברית מילה, הוא מקטיר קטורת. אם ככה, נשאלת השאלה, למה הוא מקטיר קטורת ולא מקריב מנחה? למה הוא מקטיר קטורת ולא מביא שלמים? למה דווקא כקטורת? התשובה לכך כתובה במדרש, בשיר השירים, פרשה דלת עוד וב. בשעה שמל אברהם אבינו את עצמו ואת בניו ואת בני ביתו. אברהם אבינו באותו יום נימולו אברהם וישמעאל וכל בני ביתו נגדול עם אברהם אבינו. עשה אברהם אורלותיהם אורלה, עושה ערימה מהאורלות שלהם. לקח את כל האורלות ועשה מהם ערימה. אחרי שהוא עשה מהם ערימה, זה התליע, זה נהיה תולעים. זרחה עליהם השמש והתליעו, ועלה ריחן לפני הקדוש ברוך הוא כריח קטורת סמים וכריח קומץ לבונה שעל גבי האישים. הריח שיצא מזה היה כמו ריח של קטורת לפני הקדוש ברוך הוא. אותו דבר אומר המדרש בספר יהושע בהתחלה, כשיהושע נכנס לארץ, מה הוא עשה? הוא לקח את כל עם ישראל, לקח ערבות צורים ומל את כל עם ישראל לגבעה שקוראים לה גבעת הערלות. אומר המדרש, אותו דבר כינס יהושע את הכל לגבעה אחת, וזרחה עליהם חמה והתליעו, ועלה ריחן לפני הקדוש ברוך הוא כריח קטורת וכריח קומץ של לבונה. אם ככה יוצא שהאורלה יש לה ריח, אחרי שהיא נתלעת יש לה ריח עולה לפני הקדוש ברוך הוא כריח של קטורת. לכן הסנדק כמוהו כמקטיר קטורת. עד כאן רק נתונים מדברי המדרש. אומר הספר חקרי לב דבר נפלא ביותר. הוא מנה וספר, אני לא ספרתי, אני הולך אחריו. הוא מנה וספר שיש בתנ"ך 70 פעם המילה קטורת. 70 פעם, לא ספרתי, אבל אם הוא אומר, אני מאמין לו. 70 פעם. 70 פעם נקראת הקטורת קטורת. פעם אחת קוראים לה קטורת בשם קטורה. פעם אחת בכל התנ"ך. איפה זה מופיע? מופיע בפרשת וזאת הברכה. בשעה שמשה רבינו מברך את שבט לוי, כתוב ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. מה זה ישימו קטורה? קטורת. שואל הספר חקרי לב, למה צריך לקרוא לזה ישימו קטורה באפיך? צריך לומר ישימו קטורת באפיך. למה קטורה באפיך? אומר דבר נפלא ביותר. מה פתאום שבט לוי מברך אותם משה רבינו, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך? על מה הוא מברך אותם? פשוט מאוד. כי כתוב קודם לכן. הר אומר, לאבים ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא ידע. מה השלב הבא? כי שמרו אמרתך ובריתה ינצורו. אומר רש"י, במקום שבט לוי היו מיוחדים בשני דברים. כשמשה רבינו אמר מי להשם אליי, ניגשו אליו מיד כל שבט לוי. מה הם עשו? הרגו איש את רעהו ואיש את אחיו ואיש את קרובו, בלי רחמנות על אף אחד. כיסחו את כל אבוי דזורי של העגל, שבט לוי. דבר נוסף, בשעה שעם ישראל היה במדבר 40 שנה, אף אחד לא מעל את עצמו. למה לא מעל את עצמו? כי הגמרא אומרת מסכת יבמות שלא היה להם רוח צפונית. אם אין רוח צפונית אי אפשר למות, זה שקנה לילד. השיחידים שמעלו ואמרו ימותו ימותו, מי זה היה? שבט לוי. יוצא ששבט לוי מסרו את הנפש שלהם על מה? על עבודה זרה ועל ברית מילה. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, אם הם מסרו את הנפש שלהם על ברית מילה, ברית מילה מה נחשב? כמו קטורת. אומרים חז"ל, זה מה שכתוב בפסוק, ישימו קטורה באפיך. למה ישימו קטורה באפיך? כי קטורה מסמל מה? ברית מילה מסמל קטורה, זה הסמל. אז למה לא קטורת? למה קטורה? אומר הספר חקרי לב דבר נפלא ביותר. רבותיי, הגר לא רצתה להתחתן, אמרה אני נשארת גרושה, לא מתחתנת. מה העניין שלה לא להתחתן? מה קרה? היית אצל אברהם אבינו, זרק אותך עם הילד שלך ביחד. מה את שומרת את עצמך להתחתן איתו? אתה בת של פרעה, תחזרי למצרים, יושבת בכבודו של עולם, כולם ירוצו אחריך.
בת של מלך, אני לא מתחתנת רק עם אברהם אבינו. מה קרה? אומר דבר נפלא ביותר. רבותיי, אמרה הגר, כשילדתי את ישמעאל, היה אברהם אבינו ערל. תראה מה יצא ממנו. ישמעאל יצא ממנו, מצחק, עבודה זרה, גילו הריות שפיכות דמים. ממי הוא יצא? מאברהם אבינו כשהוא ערל? מה יצא מאברהם אבינו כשהוא מהול? מי יצא ממנו? יצחק אבינו. יוצא שיצחק אבינו נולד כי אברהם אבינו היה מהול. אם ככה אמרה הגר, אני לא מתחתנת עם אף אחד. אני מתחתנת אך ורק עם אברהם אבינו, מתי שהוא מהול. אם יחזיר אותי טוב, אם לא, אני לא חוזרת. אני לא הולכת להביא עוד ישמעאלים לעולם. אם ככה יוצא שהמעשה שלה מה היה? היא שמרה את עצמה כדי מה להיות? כדי להיות עם אברהם אבינו כשהוא מהול. אברהם אבינו שהוא מהול, איך נקרא בשם העורלה? איך קוראים לעורלה? קטורת. זה מה שכתוב בחז"ל. מה הקטורת? ברגע שהוא לקח את הגבעה של העורלות, איזה ריח עלה לפני הקדוש ברוך הוא? כריח של קטורת. אם ככה אמר אברהם אבינו, אם היא גדרה את עצמה כדי לבוא ולהתחתן עם מישהו שהוא מהול, איך קוראים לה? קטורה. קטורה, כי היא קשרה את עצמה כדי להתחתן עם מהול. אז זה המעלה הגדולה שלה. אם ככה יוצא ששבט לוי, בשעה שמל את עצמו במדבר, שכולם לא מלו, איך קוראים להם? ישימו קטורה באפיך וחלי על מזבחיך. רבותיי, בניו של אברהם אבינו לא צריכים למול, כי ביצחק יקרא לך זרה. אז מה פתאום זכו בני קטורה שמלים את עצמם? אם האמא שלהם רצתה להתחתן עם אברהם אבינו בחזרה, למה? כי הוא מהול. אמר הקדוש ברוך הוא, בני קטורה חייבים בברית מילה. למה? כי כל מה שהגר חזרה, למה היא חזרה? היא חזרה כי רצתה להתחתן איתו מהול. אם ככה, הם נקראים בשם בני קטורה, הם חייבים בברית מילה. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר חקרי לב עם כמה תוספות. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת קצת יותר לעומק. רבותינו כאן, כל המפרשים כולם, דנים בהרחבה מאוד גדולה. אם היה מותר לאברהם אבינו להחזיר את הגר או לא. למה? אם הוא כהן, מחזיר גרושתו. אם הוא כהן גדול, הוא צריך לקחת בתולה. רבותינו דנים, אז מה פתאום הוא לקח אותו? אז יש על זה תשובות ברבי יוסף אנגל, משום שלאברהם אבינו עדיין לא הייתה בת. ואברהם אבינו מצווה, בן נוח מצווה על פריה ורביה, והוא רצה שיהיה לו בת, אף על פי שכתוב בפרשה, ואברהם והשם ברך את אברהם בכל, והגמרא מביאה בקול שנולדה לו בת, אבל הוא אומר שזה היה בזמן שעדיין לא נולדה הבת. אם לא נולדה הבת, אז הוא אומר, לכן הוא חיפש ללדת בת, אז הוא יחזיר אותה. נו, מה התשובה, איך מותר לו להחזיר גרושתו אם הוא צריך בת? מה? אז אם מתה, ודאי שאין לו. אז בסדר, אז ודאי שאין לו. אז אם אין לו, אז הוא חייב לקחת בת. אז מילא אומר, אז איך יכול להיות שהוא מחזיר גרושתו בשביל זה? אז הוא רוצה לומר תירוץ, דבר, הוא אומר תשובה, והתשובה שלו אומר, בגלל שאברהם אבינו הצטווה על פריה ורביה כבן נוח, אז זה מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. מה שאברהם קיים את כל התורה כולה, עד שלא ניתנה, כמו שאומרת הגמרא במסכת יום דף כ"ח, זה אברהם עשה מצידו, לא שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אבל זה שהוא מצווה על פריה ורביה, זה הקדוש ברוך הוא אמר לו. אז ודאי שתבוא מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו על פריה ורביה ותדחה את העניין הזה שאברהם קיבל על עצמו לקיים את כל המצוות כולם. שואל רבי יוסף אנגל, אני לא מבין, אז למה הוא צריך דווקא לקחת את הגר? יכל לקחת אישה אחרת וממנה להביא בת. למה הוא צריך לקחת דווקא הגר ולעבור על מחזיק גרושתו? תיקח אישה אחרת, תהיה כהן גדול ותקיים את המצווה שהוא אישה בבתולה ייקח. אתה יכול לקיים את המצווה הזאת? אומר רבי יוסף אנגל, ככל הנראה הוא לא מצא אף אישה שרוצה להתגייר, והוא לא מצא אלא את הגר, ולכן הוא החזיר אותה. אלה הדברים שכותב רבי יוסף אנגל בצורה נפלאה ביותר. מה? כן, נכון, אסור בגיורת. השאלה מצד מה הוא אסור בגיורת. זה השאלה. השאלה מצד מה הוא אסור בגיורת. אני לא רוצה להיכנס לזה. השאלה אם בגלל זונה וחללה לא ייקחו. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת. השאלה שלך שאלה טובה. בא ספר פרדס יוסף, ואומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר שכתוב בחז"ל שהוא נתן לגט, הוא אומר הוא לא נתן לגט מושלם, הוא נתן לגט ואמר לה ככה, כך אומר הפרדס יוסף, הרי את גרושה אם תרצי להתחתן. אם תרצי להתחתן את גרושה מעכשיו.
אם לא תרצי להתחתן, את לא גרושה. זה היה סגנון הגט. הוא נתן לגט ואמר לה, אם תרצי להתחתן, הרי את גרושה מעכשיו, אם לא תרצי להתחתן, את לא גרושה. אם ככה אומר הפרדס יוסף יוצא, היות והיא לא רצתה להתחתן, אז היא לא גרושה, כי הגט לא נכנס לתוקף. אם הגט לא נכנס לתוקף, הוא היה יכול לקחת אותה, כי עדיין לא גירש אותה. ככה אומר הפרדס יוסף, תירוץ אחד. תירוץ נוסף, מביא הפרדס יוסף, בשם ספר דברי שאול. הוא שואל שאלה, איך בכלל היה מותר לאברהם אבינו לקחת את הגר לכתחילה? למה? כי כתוב בתורה שאסור לנו לשאת אישה מצרית, והיא הייתה בת של פרעה, מצרית אמיתית. איך היה מותר לאברהם לשאת אותה? אומר פשוט מאוד. על פי דברי נביא, הותר לו לשאת אותה. מי זה הנביא? שרה אמנו אמרה, קח את הגר. ושרה אמנו הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה. אם הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה, היא אמרה לו להתחתן. אם ככה הוא שואל, אז מה פתאום הוא החזיר אותה? עכשיו שרה לא נמצאת. אם שרה לא נמצאת, מי יתיר לך להחזיר אותה? אומר שזה אומר המדרש. שואל המדרש, איך יכול להיות שהוא יחזיר אותה? אומר המדרש, נקרא את הלשון שלו בפנים. אומר המדרש, סמך א' ד' ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. אמר רבי נחמיה, והכתיב יוסף, ויוסף משמע שהוא יחזיר אותה. איך הוא יכול להחזיר אותה? אומר לי על פי הדיבור. הקדוש ברוך הוא אמר לו להחזיר את הגר. זאת אומרת שבפעם הראשונה זה בא לידי שרה, בפעם השנייה זה הקדוש ברוך הוא אמר לו. רבותיי, אנחנו רוצים לשאול שאלה. אם הקדוש ברוך הוא אמר לשאת אותה, אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה הזאת ודאי שכל אחד מאיתנו שואל. רבותיי, איך ייתכן שאברהם אבינו לוקח את קטורה, שמעשה הנעים כקטורת, וכל רצונה להתחתן עם אברהם אבינו, כדי שיצאו לה בנים כמו יצחק? כל מה שיצא ישמעאל יצא בגלל מה? כי אברהם אבינו לקח אותה, הוא היה הראל. אם הוא היה הראל, יצא מזה ישמעאל. אבל עכשיו שהוא לוקח את קטורה, הוא כבר מעול, ולכן בני קטורה חייבים בברית מילה. איך יכול להיות שיצאו לו שישה אנשים, כולם עובדי עבודה זרה, מחללי האמונה של הקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל, זמרן מזמרים לעבודה זרה, יוקשן מקישים לעבודה זרה, מדיין, המדיינים שהחטיאו אותנו בזנות, זה המדיינים של אברהם אבינו. הבנים שיצאו ממנה כאלה מפלצות, איך יכול להיות דבר כזה? מעשה הנעים כקטורת, מעשה הנעים כקטורת, קשרה את עצמה. איך יכול להיות שיצאו כאלה עובדי עבודה זרה, מחטיאי עם ישראל? שאלה שהיא פלא מופלא, מה הולך כאן? רבותיי, כדי להסביר מה הולך כאן, את השאלה הזאת מצאתי בדברי הספר שנקרא שבטי כהן לגורי הארי. הוא שואל את השאלה הזאת. דבר ראשון, מה? דבר ראשון, אני רק רוצה שנעשיר את הידע שלנו. לשיטת רוב המפרשים על הפרשה, אבן עזרא, רמב"ן, רשב"ם, קטורה זאת לא הגר. זאת לא הגר. קטורה זאת אישה שלישית, שונה לחלוטין. לא הגר ולא שייכת להגר. וכן כתוב, ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. קטורה זו אישה לחלוטין לגמרי. הפרקי דרבי אליעזר, כך מבאר הרד"ל בפרקי דרבי אליעזר, סובר שהוא לקח את קטורה זו הגר, והוא לקח אותה בתור פילגש, לא בתור אישה. מה ההבדל בין פילגש לבין אישה? אומר רש"י בפרשת השבוע, פילגש בלי כתובה ואישה עם כתובה. אומר הגאון מווילנה, לכן כתוב כאן בתורה שכותב, הפילגשים חסר. הפילגשים שכתוב בתורה זה בלי יהודים. אף על פי שהתחפשו, תעלו לתורה בעלייה הזאת, תראו שבפילגשים שלנו בתורה הוא כן עם יהודים. אבל רש"י כותב, פילגשים חסר יוד. אם חסר יוד זה רק פילגש אחת. פילגש אחת, הכוונה, או שזה קטורה אישה שונה, או שזה הגר שלקח אותה עכשיו בתור פילגש, כמו שאומר הרד"ל בפרקי דרבי אליעזר. מה ההבדל? אומר רש"י, פילגש בלי כתובה, ואילו אישה עם כתובה. אומר הגאון מווילנה, פילגש בלי כתובה זה פילגשים בלי יהודים. פילגשים בלי יהודים זה שתי מילים מחוברות. פלג שם. פילגשים, פלג שם, תחלק את הפילגשים לשתיים. למה? אומר הגאון מווילנה דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא בשעת הנישואים
מתחבר עם בני הזוג והשכינה שרויה ביניהם. איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. י' באיש והי באישה. אז זה רק חצי שם, זה שם י' קי. איפה השם המלא ו' קי? אומר הגאון מבינה, כשבעל כותב לאישו כתובה, כתובה, המשמעות של כתובה, כתוב ו'. אומר הקדוש ברוך הוא, תכניס את השם של ו' דרך הכתובה. אם אתה כותב כתובה, יש לאישה ו' והי, ו' והי ועוד י' והי שבין האיש והאישה, ביחד יש לך י' קי ו' קי. אומר הגאון מבינה, אבל אם אדם לוקח את האישה בלי כתובה, אז מה יש לו? רק חצי שם. איזה שם? י' קי, לא ו' קי. לכן פילג שם חסר, אומר הגאון מבינה, פלג שם. השם מחולק לשניים, זה פילג שם. עד כאן דברי הגאון מבינה. רבותיי, בוא נלך עוד נקודה אחת. בא השח על התורה ושואל שאלה עצומה. שואל השח, האישה הזאת שקוראים לה כתורה, מי הייתה? כותב השח, איין מדרש ילקוס שימויני באיוב. שלוש נשים נשא אברהם אבינו. שרה, ביתו של שם. כתורה, ביתו של יפת. הגר, ביתו של חם. עד כאן דברי המדרש ילקוס שימויני. שלושת הצאצאים של בניו של נוח. לקח אברהם, מכל ילד לקח אחד. למה? כותב השח, לפי שמאלה שלושת המשפחות יצא כל העולם אחר המבול, וכדי שיהיה זרו של אברהם עיקר, לקח מכל אחד ואחד אישה, להורות שכולם לא ניצולו אלא בשבילו, וכולם כפופים לו, ועשם עיקר משרה, והייתה שרה גברת על כל העולם, שהיא ביתו של שם, והיא בת אחיו, וכתורה שהיא מייפת, קרא לה בשם אישה, והגר שהיא ביתו של חם, לא נזכר בשם אישות. עד כאן דברי השר בקטע הראשון שלו. כי הוא מביא שהיה לאברהם אבינו שלוש נשים. רק כדי שנדע לידע שלנו, אנחנו לא הולכים לעשות עם זה שימוש. הזוהר כותב שהיה לאברהם אבינו ארבע נשים. היה לו כתורה, היה לו שרה, היה לו הגר, כתורה ועוד אישה אחת. היו לו ארבע נשים, הוא מוכיח את זה. הגר כתוב מפורש, שרה כתוב מפורש, אחרי זה כתוב כתורה מהאישה הרביעית. אומר הזוהר, ולבני הפילגשים, אם זה היה רק פילגש אחת, מה צריך להיות כתוב? בני הפילגש. אם כתוב בבני הפילגשים, פירוש הדבר שהיה לו שתיים. כך נוקט הזוהר שהיה לו עוד אישה. לא ניכנס את זה, מי שירצה יעיין בזוהר. טוב, רבותיי, אני רוצה להגיע אל הנקודה. כותב השח, תימה, מה לו לאברהם אחר שנולד יצחק, שהוא זרועו של עולם, מה לו להוליד אלו המשפחות שיצאו ממנה שם קוץ מכאיב לישראל? שואל השח שאלה, תסביר לי, אברהם אבינו בגיל 141, בשביל מה הוא צריך להביא לעולם את ששת היצורים האלה שרק עשו צרות לבני ישראל? מי צריך אותם? כותב השח, ולא ידענו שהמדיינים הם היו בדבר בלעם. כמה אלפים מבני ישראל מתו על העצה שנתנו להחטיא את בני ישראל בשיטים. העצה שנתן בלעם. אם ככה הוא אומר, בשביל מה אברהם אבינו לקח אותה כדי להביא את אותם ילדים לעולם? ועוד אמרו במדרש, זמרן מזמרים לעבודה זרה. יוקשן מקשקשים בטוף לעבודה זרה. עובדי עבודה זרה, זה התפקיד של אברהם אבינו, להביא לעולם עובדי עבודה זרה? בשביל מה הוא לקח אותה? שאלה נפלאה של השח על התורה. רבותיי, תשמעו תשובה פלא מופלא. כותב השח, אבל לפני זה אני רוצה להקשות עוד שתי שאלות. במדרש שוחר טוב בתהילים, אני לא בטוח שאני אגיע לתרץ את זה, אבל סתם שנדע, במדרש שוחר טוב בתהילים, מזמור א', והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אומר המדרש, והיה כעץ שתול על פלגי מים, ששתלו הקדוש ברוך הוא לאברהם בארץ ישראל. לקח אותו מחרן, הביא אותו לארץ ישראל. אשר פריו ייתן ביתו, זה יצחק אבינו. ועלה הוא לא ייבול, זה ישמעאל. וכל אשר יעשה יצליח, זה בני כתורה. משהו. הצלחה גדולה הייתה לאברהם אבינו.
מה הייתה הצלחה גדולה? וכל אשר יעשה יצליח. בגיל 140 הוא זכה להביא את ששת בני קטורה לעולם. איך אומרים ביידיש? טרף מרביס הרי הצלוחס. הגרויס הצלוחה. שש כאלה עובדי עבודה זרה. מה הצלחה הגדולה? כל אחד שואל את עצמו. רבותיי, דוד המלך אומר בתהילים. מה הוא אומר? הוא אומר בתהילים במזמור צדיק ב' עוד ינובון בסייבו, דשיינים ורעננים יהיו. להגיד כי יושע השם. מי זה עוד ינובון בסייבו, דשיינים ורעננים יהיו? מי בעצם הזקנה פתאום נהיה רענן? זה אברהם אבינו. בגיל 140 חזר לעלמותו. ילד עוד שישה ילדים בגיל 141. עוד ינובון בסייבו, דשיינים ורעננים יהיו. אברהם אבינו נהיה דשן ורענן בגיל 141. נולדו לו עוד שישה ילדים. רבוי סי, כל אחד שואל את עצמו, אברום הובינו? אברום הובינו לוקח את כתורה פעם נוספת, בשביל מה? להביא את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין, בשביל מה הוא התחתן איתה בכלל? זו השאלה שאנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. בא השח ואומר שתי תירוצים. ניקח את התירוצים שלו, דבר ראשון, ונפענח על פי הקו של השח. כותב השח, מה? מי אמר לך שאלה בני אברהם? זה ישמעאל כולם. מי? מי זה? איזה מדינה? מה מה? לא הבנתי. ישמעאל עושה לנו צרות, זה מובן. למה ישמעאל עושה צרות? לא, בגלל שזה העבודה שלו. שמה? למה אנחנו אשמים? לא בגלל זה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל יומית ורואי. התפקיד שלו לעשות לנו צרות. אולי בשבוע הבא נדבר על זה, אולי. אני מקווה שעד אז לא יהיה צרות, אז לא נצטרך לדבר על זה, מה? טוב, רבותיי. חזל שואלים למה קוראים לו ישמעאל? למה קוראים לו ישמעאל? כי התפקיד שלו לעשות צעקות צרות לעם ישראל, עד שעם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא. אם כמו שהמלאך אמר לאגר, תקראי לו ישמעאל, למה? כי שמע אלוקים. לכן, אם שמע אלוקים, אז לא צריך לקרוא לו ישמעאל. איך צריך לקרוא לו? שמעאל. אם הוא שמע, זה שמעאל. אומר המדרש פרקי דרבי אליעזר, ישמעאל! הוא עושה צרות לעם ישראל כדי שיצעקו ויגידו ריבונו של עולם, כמה אפשר? יצעקו לקדוש ברוך הוא עד שישמע קל ויגאל אותנו. זה התפקיד של ישמעאל. טוב, נשאיר את זה למועד אחר. רבותיי, בא השח על התורה ואומר דבר נפלא. לפי שגלוי וידוע לפני אברהם אבינו, שעתידים אומות העולם להיות 70 אומות, ועתידים ישראל לגלות בהניהם. הידע אברהם אבינו שעם ישראל עתיד לרדת בגלות אצל 70 אומות. 70 אומות מזה, אומר הספר שפתי כהן, כדאית בזוהר, 35 מבני עשיו ו35 מבני ישמעאל, ביחד 70. עד כאן דברי השח. אני רוצה להוסיף על זה דברי זוהר. הוא מביא את הזוהר ואני רוצה להביא על זה ביאור נפלא של הגאון מווילנה. רבותיי, תראו מה זה דברים נפלאים. כתוב בגמרא במסכת סוכה, אומרים חז"ל בסוכה נון ה', הנו 70 פרים, כנגד מה? בחג הסוכות מביאים 70 פרים, ביום הראשון 13, ביום השני 12, 11, 10, בסך הכל 70. שואלת הגמרא, 70 פרים, למה 70 פרים? אומרת הגמרא, הנו 70 כנגד מה? כנגד 70 אומות העולם. אומרת הגמרא, אז למה זה פוחת והולך? אומרת הגמרא, כי גם אומות העולם פוחתים והולכים. עד כאן דברי הגמרא. אומר הגאון מווילנה, כתוב בזוהר בפרשת פנחס, שה-70 פרים כנגד 70 אומות, 35 מבני ישמעאל ו-35 מבני עשיו. איפה זה מדויק? אומר הגאון מווילנה, תראה עד כמה זה מדויק בפסוק. ביום הראשון כמה פרים מביאים? כמה פרים? 13. ביום השני? 12. ביום השלישי? 11. אם אתה מצרף את שלושת הימים הראשונים, כמה יש לך ביחד? 36. אז זה לא מתאים החשבון.
כדי שיהיה לך 35, את מה אתה מצרף? ביום הראשון 13, ביום השני 12, אתה מדלג על היום השלישי וקופץ ליום הרביעי. כמה יש ביום הרביעי? 10. 10 ועוד 25 ביחד 35. אומר הגאון מווילנה, בוא תראה. ביום הראשון כתוב, ושעיר עיזים אחד לחטאת. שעיר עיזים הכוונה לישמואל. ביום השני כתוב, ושעיר עיזים אחד חטאת. מה כתוב ביום השלישי? ושעיר חטאת אחד. מה כתוב ביום הרביעי? ושעיר עיזים אחד חטאת. אז איפה כתוב שעיר עיזים שזה ישמואל? שעיר עיזים כתוב ביום הראשון, ביום השני וביום הרביעי. ביחד כמה זה? 35. אומר הגאון, אבל ביום השלישי מה כתוב? ושעיר חטאת אחד, בלי עיזים. זה שעיר לבד. אם זה שעיר לבד, מי זה? עשיו, הוא שעיר. ואין עשיו אחי איש שעיר, אז הוא השעיר לבד. אם הוא השעיר לבד, הוא גם צריך 35. איפה ה-35 שלו? ביום השלישי, 11. ביום החמישי, 9. כמה יש לנו כבר? 20. ביום השישי, 8. הגעת כבר ל-28. ביום השביעי, 7. 28 ועוד 7, 35. אומר הגאון מווילנה, 35 שייכים לבני ישמעאל, ו-35 שייכים לבני עשיו. חטאת אחד. כן, כן. בדוק ומנוסה, בדקתי היום בבוקר. ממילא, אז אומר הגאון מווילנה, שעיר עיזים אחד חטאת, מי זה? זה ישמואל. ישמואל, איפה כתוב? ראשון, שני ורביעי. שעיר חטאת אחד, זה עשיו, בימים שלישי, חמישי, שישי, שביעי. 35 מול 35. עד כאן דברי הגאון מווילנה. נחזור לדברי השך. אומר השך, ידע אברהם אבינו שהילדים שלו צריכים לרדת לגלות. איפה? צריכים לרדת לגלות אצל 70 אומות. אמר אברהם אבינו, עדיף שאני אקח אקטורה ואני אביא עוד 6 ילדים, והשישה ילדים האלה מהם ייצאו 35 בני ישמעאל, מזרע ישמעאל, שמהם יתערבו אחד בשני. כי בני קטורה, אומר הרמב״ם, יתערבו בתוך בני ישמעאל, ומהם יצאו 35. אלה, אומר הספר השח על התורה, היות והם קרובים של אברהם אבינו, כי אותם נולדו אצל אברהם אבינו אחרי ברית מילה, בדיוק כמו שיצחק אבינו אחרי ברית מילה, ירחמו אלו על אלה, ולא תהיה ידם תקיפה על ישראל, כפי שבני עשיו תקיפה על עם ישראל. ממשיך השח על התורה ואומר, ולפי שילדם אברהם אבינו בגיל 140 שנה, 140 שנה כבר כוחו של האדם חלש, היו כל אותם 35 אומות חלשים בטבעם. בואו ראה, כותב השח על התורה, מדיין אומה שלמה בא להילחם כנגד ישראל. אומרת התורה, את חמשת מלכי מדיין הרגו בחרב. תראו כמה שלל הביאו עם ישראל מהמלחמה הזאת. אומרת התורה, ולא נפקד ממנו איש. כותב השח, יוצאים למלחמה ולא נפקד ממנו איש, הורגים חמשת מלכי מדיין, לוקחים אלפים של שבויים, אף אחד לא נפגע. איך זה יכול להיות? לפי שנולדו לאברהם אבינו בזקנותו, היו חלושי טבע. עם חלושי טבע יכלו עם ישראל להתגבר עליהם בכללות. אם ככה כותב השח על התורה, כל זה נכנס בתוך החשבון של אברהם אבינו. ממשיך השח ואומר, זה מה שכתוב בתורה. ויוסף אברהם ויקח לו אישו. ויוסף אברהם קח לו אישה קטורה. ותלד לוי. איפה כתבת ותלד לוי? ותלד לו, מה הכוונה? היא ילדה לו בדיוק על פי הכוונה שלו. מה הייתה הכוונה שהוא לקח? אמר, אם יבואו 70 אומות, 35 צריך לבוא מזרע ישמואל, עדיף שיתערבו קטורה עם בני ישמואל, ויהיו מהמשפחה שלי, כדי שירחמו על עם ישראל. דברי השח על התורה. רבותיי, קיבלנו שתי תשובות. א', כדי שירחמו עליהם. ב', דבר נוסף, חוץ מזה, שיהיו חלושי כוח. זאת אומרת שהחשבון של אברהם אבינו, הייתה לעם ישראל לדורות, כדי למשוך על עם ישראל, למשוך עליהם רחמים גדולים בגלות של ה-70 אומות. רבותיי, אם אלה הדברים, אנחנו רוצים למשוך את השיעור לכיוון אחר לגמרי. עד עכשיו לקחנו את קטורה כצדיקה גדולה. קשרה את עצמה, ברוך השם, הייתה קטורת, ישימו קטורה באפיך, עשתה תשובה,
הריח של הקטורת, לקחנו אותה לפסגות. רבותיי, אני רוצה לקחת אותה לכיוון הכי קיצוני של הדבר השני. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו שאלה. אם הקטורה הזאת כזו צדיקה, איך יכול להיות שיצא לה זמרן ויוקשן ומדן ומדיין? הרי אמרנו קודם שכל מה שהתחתנה עם אברהם אבינו, כדי של הבן כמו יצחק. זאת אומרת שמצד אברהם אבינו אין מניעה שיצא בן כמו יצחק. איך יצא בן כזה? מאיפה הוא יצא? מקטורה. איך יכול להיות? אם קטורה הזאת נעים מעשיה, אז איך יצא לה כאלה מפלצות? התשובה לכך היא פשוטה. בוא נלמד גמרא, גמרא נפלאה ביותר, רבותיי. בומבוניירה, מה שכתוב כאן בדברי חז"ל. אני לא הולך לקרוא את כל הגמרא, אין לנו את הזמן. מי שירצה יעיין, הגמרא מתחילה במסכת זבחים, דף סמך בית עמוד א', והקטע שלנו הוא סמך בית עמוד בית. אומרת הגמרא, בני אחוי סדר רבי טרפון, הוויית ויקמי. האחיינים של רבי טרפון באו לבקר אותו, וישבו לידו. ישבו לידו ולא הוי אמרי מילי. ישבו כמו אילמים. הסתכלו על רבי טרפון, לא אמרו אף מילה. פתח ואמר, הוא ראה שהם לא מדברים, אז הוא דיבר. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה יוחני. אמרו לו האחיינים שלו, דוד, קטורו, קטורו. חשבו שהוא שכח פסוק בתורה, רבי טרפון. אמרו לו, קטורו, קטורו, לא יוחני. קורי עליו, אמר להם רבי טרפון, אתם הבנים של קטורה. מראה יפהפייה. יושבים ליד רבי טרפון, יוצאים עם קומפלימנט. יכול להגיד, רבי טרפון אמר לי, אני הבן של קטורה. לא בטוח שאנחנו כל כך נהנה מהכינוי הנחמד הזה. רבותיי, מה זה, מה הגמרא אומרת כאן? מה הגמרא מספרת לנו סיפור בסכסוך משפחתי? נכנסים אחיינים לבקר אותו, יושבים בשקט, לא אומרים כלום. הוא אומר, לא אומרים, אז אני אגיד. ויוסף אברון ויקח אישה ושמה יוחני. אומרים לכם, לא, לא, קטורו, קטורו. מה פתאום אומר, אתם בני קטורו. מה זה פה? רבותיי, בואו ננסה קודם כל ללכת מהקל אל הכבד. מה הגמרא הזאת באה לומר לנו? מה, הגמרא רוצה ללמד אותנו משהו? כותב החידה, רבי דוד אזולאי, פשוט מאוד. שאם אדם אומר לחבר שלו, אתה הבן של קטורו, זה לא כינוי שם לחברו. אם זה היה מכנה שם לחברו, רבי טרפון לא היה עושה את זה. אם הוא היה אומר לו, אתה הבן של אוליבמה, זה מכנה שם לחברו. אוליבמה הייתה אשתו של איסוב. אז הוא אומר, אתה הבן של אוליבמה, זה לא יפה. אם אמרת לו בני קטורו, זה בסדר גמור. ככה כותב אחידו, זה לא כינוי גנאי. רבותיי, בוא נלך בפשטות. מה הוא אמר? בפשטות, הוא רואה אנשים יושבים לידו, לא מדברים אף מילה. איך יכול להיות שאנשים, תלמידי חכמים, יושבים, לא פותחים את הפה? והרי כתוב בחז"ל שברגע שאדם מעלה את עצמו, נפתח לו גם שערי הלב ללימוד תורה. איפה אנחנו יודעים את זה? בברית מילה, מה אנחנו אומרים? כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה. למה לתורה? משום שברגע שהוא קראת את הברית המילה, נפתח גם אורלת הלב, אומרים חז"ל. הוא רואה יושבים בני אדם מעולים ולא מדברים דברי תורה. אמר להם, רבותיי, אתם כמו הבנים של קטורה. אתם יודעים מה הבנים של קטורה? הם מעולים ולא אומרים שום דבר. גם הבנים של קטורה מעולים ולא מדברים דברי תורה. אז אתם כמו בני קטורה. בא הספר ברכס אברום ואומר, מה פתאום? רבי טרפון בירך אותם. אמר להם ברכה. קרי עליו בני קטורו. איזה ברכה זאת בני קטורו? פשוט מאוד. אם כתוב במדרש שוחר טוב בתהילים, אומר המדרש שוחר טוב, ועליהו לא ייבול מזה ישמעאל, וכל אשר יעשה יצליח. בני קטורה, הוא רצה לברך אותם בדרך הרמז. וקרי עליהו בני קטורה, תצליחו, כמו בני קטורו, וכל אשר יעשה יצליח. בשביל זה צריך להיות תלמיד חכם, לדעת את המדרש, שכל אשר יעשה יצליח, הוא אומר לך בני קטורה, הוא התכוון למדרש. נו, ככה אומר הספר ברכס אברום, דבר נפלא ביותר. אבל בשביל זה צריכים להבין, אם אדם לא מבין, אתה אומר למישהו, בני קטורו, הוא עוד יכול להיעלב. פעם אמרתי למישהו ביידיש, אמרתי לו, זה זיין גזונט, ככה אמרתי לו. אבל לא ידעתי שהוא לא יודע יידיש, אז הוא חשב שקיללתי אותו, אז הוא אומר לי, אמא שלך זיין גזונט.
נכון. אמרתי, אמא שלי זי גזונט וגם אתה זי גזונט. שאל לצוזם את זו זי גזונט. הוא לא ידע אפילו מה זה. זי גזונט זה ביידיש, תהיה בריא. אבל מי שלא יודע מה זה, זה נשמע איזה כללה ברומנית או משהו. מה זו זה ביידיש, תהיה בריא. בירך אותם ואמר, בני קטורו, שתצליחו כמו בני קטורו. בסדר גמור. עד כאן פשוטם של דברים. רבותיי, בואו נלך לפצצה. בא מהרם שפירא מלובלין וזורק פצצה, פשוט פצצה לאוויר העולם. שימו לב. אומר המהרם שפירא מלובלין, בוא נלמד גמרא במסכת סוטה, בדף חף ב'. מספרת הגמרא שהייתה פעם מכשפה, שהשם שלה קוראים לה יוחני בת רטיבה. זה השם שלה, מכשפה, יוחני בת רטיבה. מה הייתה המכשפה הזאת? המכשפה הזאת הייתה עובדת בצורה מאוד מעניינת. היית נכנס לחדר הראשון בבית שלה, היא הייתה רבנית לכל דבר ועניין. מלא תמונות של צדיקים, יש שם מדליקים נרות, רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס, מלא נרות עם תמונה של הכותל המערבי ומגדל דוד ומגדל ציון, והכל מלא תמונות שרבנים מתפלל לכל אב וסידור, מלא פתוח, כל הזמן פללת. זה בחדר הראשון. בחדר הפנימי, שם היה כישופים. הייתה מכשפה בפנים, שם היה כישופים. מה היה מכשופים שלה? מה היה כישופים שלה? אומרת הגמרא, היא ידעה לעצור לידות של אנשים. היה ראתה אישה מעוברת, איך קוראים לך? שרה בת שפרה. שרה בת שפרה, מתי צריכה ללדת? בעזרת השם בשבט. שבט! בעזרת השם יהיה לך לידה קלה, 5 דקות והבלד בחוץ. אם יש בעיה, אפילו 12 בלילה דופקת איתי בדלת, 5 דקות והלידה בחוץ. הולכת הביתה, כותבת, שרה בת שפרה, נכנסת לחדר, שמה עליה כישוף, מגיע הזמן שהיא צריכה ללדת, חודש שבט, טבת, יושבת על המשבר, שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, הבלד לא יוצא! צועקים, אוי ואי, התינוק במצוקה! מה עושים? רגע, רגע, יש יוחני! הרבנית יוחני תהיה ברויה לאורך תמים ושנים. היא אמרה שאפשר להעיר אותה גם ב-12 בלילה, 2 בלילה. רצו יוחני, הרבנית, כן, כן, מה קרה? שרה בת שפרה, 48 שעות עם צירי לידה, העובר בסכנה. לכו בחזרה לחדר לידה, 5 דקות עם הילדה, לא יולדת, אתם חוזרים לפה, אני אתן לכם איזה קמיה. נכנסת לחדר של הכישופים, מוציאה את הכישוף, שנייה אחרי זה יש לידה. רבותיי, יש לך בבון יותר טוב מזה? איך אומרים בבא בנקבה? בבונה. יש לך בבונה יותר טוב מזה? הבבונה מספר אחד! יוצא מן הכלל! חודשיים, שלושה, יש מרצדס עם מילונות. זהו. זו הייתה מכשפה שקוראים לה יוחני בת רטיבה. מה הייתה יוחני? מבחוץ רבנית, מבפנים מכשפה. רבותיי, באים האחיינים של רבי טרפון ומתארחים אצל רבי טרפון, לא אומרים שום דבר. ויוסף אברום ויקח איש או שמו יוחני, אמרו לו קטורו קטורו קוריאלי ובני קטורו. מה כתוב כאן? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, אמר רבי טרפון לאחיינים שלו, ילדים, אתם יודעים מי זו הגר? הגר הייתה מכשפה, זה היא הייתה. מכשפה, בדיוק כך. אמרו לו, דוד יקר, איך אתה יכול להגיד מכשפה? מכשפה! ואלו כתורו כתיב! תסתכל רשי, מה אומר רשי, מה זה כתורו? שנעים, מעשה כקטורת, שקשרה את עצמה. איך יכול להיות מכשפה? קוריא ליו, בני כתורו. תסתכלו מה התוצרת שיצא ממנה. זמרן שמזמר לעבודה זרה, יוקשן שמקשקש לעבודה זרה, מדן ומדיין. אם היא הייתה רבנית, לא היו יוצאים מנה כאלה הגמדים. אם הייתה רבנית, לא היו יוצאים כאלה, מזמרים לעבודה זרה, מקשקשים לעבודה זרה. לא היה קורה דבר כזה. איך זה קרה? אתה יודע איך זה קרה? כי היא מכשפה. זה מה שאמר להם רבי טרפון. רבותיי, דבר נפלא. בא הספר בירקס הזבח, לבעל הבירקס שמואל על התוירו, בירקס שמואל על התוירו, בעל בירקס הזבח, מובא בספר מגדים חדשים, אומר דבר נפלא ביותר. רבותיי, הוא אמר שיוחני בת רטיבה, הוא קרא לה יוחני בת רטיבה. איך יכול להיות דבר כזה? הוא היה פשוט מאוד. כתוב בתורה בסוף הסיפור של בני קטורו.
ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם אל ארץ קדם. רבותיי, מה זה מתנות? אומר רש"י, מה זה מתנות? שם טומאה מסר להם. טומא! שואל הספר בירקה שמואל, מאיפה אברהם בדיוק יש לו שמות של טומא? מאיפה אברהם מחזיק שמות של טומאה בבית? אברהם שמות של טומאה, עם זה הוא מתעסק? אומר גם בירקה שמואל, פשוט מאוד. כתורה הזאת מי הייתה? מחשפה. הייתה מחשפה אמיתית. מבחוץ היא נראית כמו כתורו שמקטרת, מקטרת לדברים שבקדושה, קשרה את עצמה ומעשה הנעים כקטורת. אבל בסתר, אתה יודע מה היא הייתה עושה? בסתר הייתה מחשפה. שרה אימנו גילתה את זה, אומר הכלי יקר. הוא ידע שהיא עתידה לחזור לגילולי בית אביה. רבותיי, תשימו לב כמה הדברים נכונים. מה אמרה הגר על שרה אימנו? מה היא אמרה? היא אמרה עליה לשון הרע. מה הלשון הרע שהיא אמרה? זו אין סתרה כגילויה. מבחוץ היא צדיקה, אבל היא לא צדיקה. אומרים חז"ל, כל הפוסל במומו פוסל. את אומרת על שרה, את המכשפה האמיתית. מבחוץ כתורה, מבפנים יוחני. משחקת אותה, נעים מעשיה כקטורת. אני לא מתחתנת רק עם אברהם אבינו. בעצם, כישופים, זה היה העבודה שלה. מאיפה היא באה? היא באה מהבית של פרו. מה זה פרו? מרכז הכישופים של העולם נמצא אצל פרו. אומר הספר בירקה שמואל, אתה יודע איך קוראים למחשפים הכי גדולים בעולם? איך קוראים להם? יוחני וממרה, אלה המחשפים הכי גדולים בעולם. מאיפה הם? ממצרים. יוצא שהם היו המחשפים הכי גדולים, יוחני וממרה. כך אומרת הגמרא. יוצא שיוחני הזאת זה שם של כישוף. יוחני בת רטיבה, זאת האישה הזאת. אומר רבי טרפון, ויוסף אברום ויקח איש הוא שמה יוחני. אמרו לו, ולא כתורו כתיב, כתוב כתורה. אמר להם בני כתורו, תסתכל על הבנים שלה, תראה מי זה. אומר רבי ברכה שמואל, עכשיו תבין טוב מאוד. אחרי שאברהם הצליח לשלוח אותם, הוא ניגש לחדר הפנימי של הגר, תפס את כל הכישופים, ואמר נתק, תיקחו את זה ותלכו לחיים טובים ולשלום. קחו את כל הכישופים של אמא שלכם ותלכו כולם מפה. מאיפה יש לו כישופים? כי הייתה יוחני, הייתה מכשפה. לקח אברהם את כל השמות של הכישופים שלה וזרק את זה איתם ביחד. רבותיי, אתם יודעים איפה הם גרים כל השישה האלה? איפה הם גרים? איפה אברהם שם אותם? אתם יודעים איפה? קדם. איפה זה קדם? במזרח הרחוק. אתם יודעים מה עושים במזרח הרחוק? שם ממלכת הכישופים נמצאת במזרח הרחוק. כל מקום וכל פינה במזרח הרחוק עושים לך כישופים. מאיפה יש להם כישופים? ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות וישלחם אל ארץ קדם. שלח אותם למזרח הרחוק. אומר לנו אברהם, אומר לנו השח על התורה, תראה מה חשב אברהם אבינו. וזה ראיתי כמדומני באחד הספרים, אני כאן לא זוכר איפה. כל ארצות המזרח ששם יושבים בני כתורו, אף אחד לא שונא את ישראל. אף אחד לא. לא סין, ולא יפן, ולא הודו, ולא לא יודע כל מי שיש שם. פיליפינים, מי עוד יש שם? תאילנד, כל הקברי צדיקים שם. כל אלה, אף אחד לא שונא לישראל. איך יכול להיות? תאילנד, למה לא? זימבבוה שונא את ישראל, וזה לא. אומר לנו השח, כי אברהם אבינו הביא אותם לעולם. בשביל מה הוא הביא אותם לעולם? כי עם ישראל יוצא לגלות, תראו כמה ישראלים יש בתאילנד, ברוך השם יש שם מעברי קברי צדיקים. נוסעים לתאילנד. מה מחפשים שם? יודע אברהם אבינו, שבני ישראל ילכו לגלות שם. ידע שהולכים לגלות, אמר אברהם אבינו, אני אביא אותם. אולי ירחמו על בוני. הרחמים שעשה אברהם אבינו. רבותיי, אז המושגים שלנו בהצלחה הם מושגים חדשים לגמרי. וכל אשר יעשה יצליח. מה זה וכל אשר יעשה יצליח? זה בני כתורו. רבותיי, שאלנו הצלחה במחשבה של אברהם אבינו לדורות. כשהוא חשב על הילדים שלנו, אותם בני ישראל תמימים שנוסעים מהודו ועד כוש, אלה שנמצאים שם,
כדי שלא רחת וחלילה יגיעו, יארגו אותם ויטבחו אותם. חשב על זה גם אברום אבינו. רבותיי, עוד פירוש אחד, ובזה בעזרת השם סיגרנו להיום. ישנו ביור נפלא, שבספר מגדים חדשים מביא את זה בשם ארוגוס אבויסם, ואחרים מביאים את זה בשם רב מאיר אריק. שניהם אומרים את אותו יסוד, כדאי לקחת אותו. רבי טרפון אומר לאחיינים שלו, ויוסף אברום ויהי כחיש או שמה יוחני, אמרו לו קטורו קטורו, אמר להם לא בני קטורו. אומר מאיר אריק, הנה ייפולה אחר שהוליד אברהם בנו הקדוש יצחק, מאין נצמח שהוליד כמה בנים שאינם מגונים כבני קטורו, שהרי אמרו חז"ל, מה הם זמרן שמזמרים לעבודה זרה, יוקשן שמקשקשים לעבודה זרה, אברום הובינו ילדים כאלה. והנה ראה אברום הובינו שעדיין נותרה לו פסול של תרח. מה היה תרח? אוי ודבוי דזורי, הוא היה שפיץ של עובד, מפיץ את אבוי דזורי. ראה אברהם אבינו שעדיין זוהמת התועבה הזאת של עבודה זרה עדיין נמצאת בו. אברהם אבינו לא רצה למות עם הזוהמה הזאת. מה עושים? ויוסף אברהם ויקח אישו ושמה יוחני. למה יוחני? אומרת המשנה במסכת שבס דף נ"ד עמוד ב', רחלים יוצאים חנונות. שואלת הגמרא, מה זה רחלים יוצאים חנונות? אומרת הגמרא, עץ אחד יש בקרקי הים ויוחני שמו. יש עץ שקוראים לו יוחני. מניחים לרחלים בחותם כדי שתתעטש ויפלו התולעים מהראש. רבותיי, מי שראה פעם רחלים וראה איילים, איילים כל הזמן דופקים את הראש שלהם בקירות, בסלעים. מי שראה פעם, יש להם ממי לריב, אין להם, הם תמיד דופקים את הראש כל הזמן. מי שראה את זה פעם בגני חיות, אתה הולך אפילו בבר, אתה רואה יעלים כל הזמן דופקים את הראש. מה קרה להם? אתה מפחדים מזעזוע המוח? מה אתם דופקים את הראש כל הזמן? אומרים חז"ל מסיבה אחת פשוטה, מה הסיבה? יש להם תולעים שנכנסים להם דרך האף, הם לא יכולים להוציא את התולעים האלה. אז מה הם עושים? כל מכה כזאת שהם נופלים עם הראש, התולעים נופלים. אז שהם מרגישים שזה עולה להם בתוך הראש, היות ואין להם ידיים להיכנס בתוך האף, אז מה הם עושים? נותנים מכה עם הראש, טק נופלים כמה תולעים, טק עוד מכה, עוד נופלים כמה תולעים, מפסיק לדפוק להם בראש, הם הולכים הלאה. זה כשנמצאים בבר, אבל אם מגדלים אותה, מגדלים את הרחלים, מה הם יכולים לעשות? יכולים לדפוק את הראש שלהם רק בבעל הבית, איפה ידפקו את הראש? הולך הבעל הבית ושם להם בתוך האף, שם להם דבר שנקרא יוחני. יוחני הוא שם להם באף. שם להם יוחני באף, למה? כי יש לזה ריח שגורם לאיילים, גורם לרחלים להתעטש. הם מתעטשים, יוצא החוצה התולעים. מעין מה שמחלקים טבק לאלה שנרדמים בתפילה. מעין אותו רעיון. שמים להם יוחני באף, מתעטשים, יוצא התולעים החוצה. אומר רבי מאיר אריק, רבותיי, שימו לב. ראה אברום אבינו שיש בו פסולת של תרח. עם הפסולת הזאת הוא לא רוצה למות, הוא כבר בן 140. הוא לא הולך למות עם הפסולת הזאת. אני אמות עם הפסולת הזאת של תרח, חייבים להוציא אותה. לקח את האישה הזאת שקוראים לה יוחני. מה זה יוחני? אמר רבי טרפון ויוסף אברום ויקח אישה ושמה יוחני. מה זה יוחני? יוחני על פי רב מאיר אריק זה לא מכשפה. יוחני זה מה ששמים באף כדי להוציא פסולת. אז הוא לקח את הגר. למה הוא לקח את הגר? לפי שורה שהגר הזאת היא המסוגלת להוציא את הפסולת החוצה. לכן ויוסף אברום ויקח אישה ושמה יוחני. אמרו לו קטורו קטורו, איך אתה אומר את זה? איך אתה אומר שכדי להוציא את הפסולת? הרי בני קטורו שנאים מעשה כקטורי. אמר להם, אתם רוצים לראות כמה אני צודק? וקרי עליי ובני קטורה. זה עובד עבודה זרה, וזה עובד עבודה זרה, וזה עובד עבודה זרה. אמר אברום אבינו, את כל הפסולת אני חייב להוציא. אני לא יכול ללכת מהעולם כשהפסולת איתי. רבותיי, למדנו נקודה אחת של ויוסף אברום, ויקח אישו ושמה קטורו. עד כמה רבותינו דנים במילה אחת בתורה שנקראת קטורו. היא רצון שמתוך הפרשה הזאת, רחמוני איסקלון זה חוסי, זה אברום רחימו. מה? אז אמרתי, זו שיחה בפני עצמה. חוץ מזה שאנחנו מקווה שאנחנו נחיה עוד עד שבוע הבא בעזרת השם. מילא, יזכנו הקדוש ברוך הוא לדבוק באורחותיו של אברהם אבינו ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.